רגע, מה אמרתי? אני כבר לא זוכר. משחקים עם הרגשות שלנו, עם הרצונות שלנו, באופן הציני ביותר. משחקים להיסטוריה, מ-64, פתאום איזה ילד, בן כמה, אני לא יודע בן כמה, התחיל לספר על הסבא שלו. זה מסכן, תפס את עצמו ברח. תפס את עצמו ברח, הוא חוטף את ה... לא יודע מה יחוטף. אמיר, מה יש לך לומר על הדיון? אני חושב ששליחי הציבור מועלים בתפקידם, כולם, האופוזיציה והקואליציה, כולם מתעסקים בכיסוי תחת, מה הם עשו, כן עשיתי, לא עשיתי. אני מרגיש שהמכתש נהיה מנוף פוליטי לכולם, כולל אופוזיציה, כולל קואליציה, זה לא מעניין אף אחד. במקום להתעסק מה הולך להיות בחצי שנה הקרובה, ההצעה שהם קיבלו, ההצעה שהם קיבלו כולם, כולל זה שיורם פומרנץ הסיר את ההצעה שלו וקיבל את ההצעה, לא אומרת שום דבר. היא אומרת שבסך הכל העירייה תעשה כל מיני פעולות למען הצלת המכתש. איזה פעולות, מה פעולות, כן פעולות, שום דבר. אני, מבחינתי, הצעה אופרטיבית היא הצעה לקחת 2-3 עורכי דין מקצוענים שיבדקו את הנושא לפני ולפנים ויעשו את כל הפעולות מול המחוז, מול החוק, ויראו איך אפשר לעצור את כל התהליך, את הטרגדיה הזאת. זה הכל. ואני, כל מה שהתרשמתי מהישיבה הזאת זה שהמועצה והעיר וראש העיר עושים את הכל כדי להצדיק למה כן המכתש הולך להרס באופן טבעי ושאין מה לעשות. והם כל הזמן משכנעים אותנו שאין מה לעשות. שמעתי את מר דרזייר נותן הצעה, תומך בהצעה, אבל הוא אומר, אבל תדעו לכם שזה לא יעזור. אז אם אתה אומר מראש, תדעו, אז תתפטר, אל תעשה כלום, שמעת שם. אם אתה תומך בהצעה, תעשה את הכל כדי לעצור את התהליך הזה. אבל אם אתה מצביע בעד משהו ואומר, אבל תדעו לכם שזה, אז אין לך מה לעשות שם. ולכן אני יצאתי מאוד מאוד מודאג מהישיבה הזאת, מכולם. שלפני זה הבנתי מה הולך בישיבה הזאת. אני ראיתי איך מתנהלת המועצה הזאת, בלי שום קשר למכתש, שזה ביזיון אחד גדול. שמה? רמה יהודה, תרבות איום מזעזעת, ויכוחים ברמה אישית, אך ורק ברמה אישית. אני עשיתי, אתה לא עשית. תביא הוכחה, לא הבאת הוכחה. הנה נייר אחד ששלחת, הנה לא שלחת כלום. צחוק מתושבי העיר. הלוואי שכל תושבי העיר יראו באיזה רמה מתנהל פה דיון בשביל העיר. אתה גר בגבעתיים. אני גר בגבעתיים. הם היו רואים איזה דיון מתוך 4-5 שעות שהחבר'ה פה טוחנים מים, ואולי מתוך כל 4 שעות האלה רבע שעה דיברו תכלס, אולי הבנתי. הם טוחנים פה מים. אדוני ראש העיר, תסתום את הרבה, אדוני, אני מבקש ממך למחות מהפרוטוקול. משחקים איתנו בקקה, משחקים איתנו, אנשים פה גדלו במכתש 50-60 שנה. מי הם שישחקו איתנו? מי הם? מה זה הדבר הזה? לא רואים את זה חשוב, תאמין לי. בעצם מה שקרה הערב, אני לא יודע אם מתוך ציניות או לא ציניות, אבל זה לא רלוונטי, ומי שיודע ודיבר איתי, כולל אתה מרמן, לא פעם ולא פעמיים, המטרה היא המטרה. בנושאים כאלה שהם נדירים בחייו של איש ציבור, בטח של איש ציבור מקומי, מזיזים את האגו הצידה. חבר הסיעה של ראש העירייה הביא הצעה שבעצם אומרת בדיוק את ההצעה שאני העליתי בשפה אחרת, במילים אחרות, שאותם הפרקטיקה שמי שיקרא את ההצעה רואה, יש שם מתווה ברור, כולל חובת דיווח למועצה בתוך 90 יום, ועל כן עשיתי שימוש בעצם בכלי פרוצדורלי. הסרתי את הצעתי מסדר היום על מנת שתישאר חיה, כי אם ההצעה הייתה עולה ונופלת, לא הייתי יכול להשתמש בה, ואני מתכוון שההצעה הזאת בהחלט תהיה שוט במובן הציורי לראות את ההתקדמות בהצעה שאושרה, כי עוד פעם, מה ההצעה שאושרה בעצם? ההצעה שאושרה מדברת על כך שמכירה בחשיבותו של המכתש, מכירה בכך שהעירייה, קודם כל סוף סוף עלו, לא, במקום אחרי הצעה אחת של 3 חודשים, כבר באו 2 הצעות, שהצעה אחת מקבלת תמיכה. המכתש היום קיבל הצבעה פה אחד פה במועצת העיר. חשיבותו, המשך הקיום שלו, וכולל זה שמטיל על הנהלת העיר וגורמי המקצוע לבוא בדברים עם בעלי הקרקע ועם כל גורם, ממש לא להשאיר אבן. מה תכלס מההצעה הזאת? לדעתי, עוד פעם, אם ההצעה אכן, מי שהביא אותה מתכוון לעמוד מאחורי מה שכתוב בה, ההצעה
ההצעה שעכשיו כל חברי המועצה והנהלת העיר וגורמי המקצוע שהוסמכו באמצעות ההצעה הזו צריכים ממחר, מהלילה, לעשות לילות כימים, בעצם להפוך אבן על אבן כדי להשאיר את האבנים של המכתש על תילם. זו ההצעה, אפשר לקרוא אותה, היא ברורה לגמרי, ובעצם פה אחד מועצת העיר הצביע על זה היום. זה מטיל אחריות מאוד כבדה פה על מי שהגיש אותה, ואני מקווה שהיא לא הוגשה מציניות. ומה יקרה בעוד 3 חודשים? אני מקווה שאפילו הרבה לפני זה, אם באמת אנשים יעשו מה שלא קרה עד היום ויפעלו בכל מאודם ובכל כוחם כמו שההצעה מדברת, אין שום סיבה. אם אנשים כולם יגייסו אנרגיה למטרה להשאיר את המכתש, כבר היו דברים יותר סבוכים בערים אחרות בארץ, מצאו פתרונות לשאלות יותר מורכבות, ואם כל אנשי הציבור יפעלו למען המטרה הזו, אני לא רואה שום סיבה להצליח. אני רק רוצה לומר שבמה שסיימתי את הדברים שלי אמרתי, ראש עירייה שבזמן כהונתו תחרט התמונה של המכתש חרב ונהרס, לא תהיה תקומה לקריירה הפוליטית שלו מאותה הרגע. וזה סיימתי את דבריי, ואני מקווה שהיום עשינו צעד להשארת המכתש. אוקיי. קוניק, מה התגובה שלך למה שקרה היום בישיבה? ההצעה שהתקבלה טובה או לא טובה ליהודים? היה קצת תחמנית, כי כאילו אומרת שהעירייה תעשה את הכל, תפנה ליזם. אני ישר אמרתי שאני רוצה שהעירייה תקבע, לא תגיד בעל פה, תקבע לשבוע הבא פגישה אצל אלוביץ' עם נציגות של האוהדים. היום לאוהדים, מי שלא יודע, יש עמותה, הם מאורגנים. העירייה צריכה ללכת לפגישה עם נציגים של האוהדים, לראות שזה אמיתי, לשבת למשא ומתן עם אלוביץ', לראות אם בכלל יש אפשרות. מה אתה כחבר מועצה הולך לעשות בתקופה הזאת כדי ליישם את ההצעה הזאת? אני גם כחבר מועצה וגם כיושב ראש משותף ביחד עם צחי בן יוסף של עמותת האוהדים, מתכוון בקרוב לקבוע פגישה אצל אלוביץ', לשבת איתו עם העירייה, אני לא סומך לא על בן שחר ולא על דרזיה, כל הסיפורים שלהם הם רק כדי לצאת לידי חובה. ראינו שפה שבועות שלמים לא מכניסים בכלל את האוהדים לישיבות. עכשיו